אני שמח שעוד פנינה, גם ארכיטקטונית וגם תרבותית, נפתחה לטובת כל עם ישראל. מה הייתה העלות פה של השדרוג בעצם? כ-100 מיליון שקל שהתחלק בין עיריית תל אביב למדינת ישראל. לא צריך פה אביזרים מזהב ואין פה, אני רואה זה ניקל. אנחנו הגענו לפה בשביל להגיד שיש דברים הרבה יותר חשובים לעשות עם הכסף הזה. זה חבל לי שאנשים מוחים לא במקום הנכון ולא מול האיש הנכון. רון חולדאי מאוד אוהב תמיד להאשים את הממשלה בכך שהיא לא עושה מספיק, אבל גם לו יש המון המון כלים עירוניים שהוא יכול להשתמש בהם בשביל לגרום לאוכלוסיות שהן לא עשירות להישאר בתוך העיר הזאת ולהיכנס אליה. אבל אנחנו יודעים שהעירייה הזאת היא מתחבאת, ואנחנו קוראים לה לצאת החוצה ולא להיות חלק מהבעיה, אלא להיות חלק מהפתרון. כי העירייה הזאת יכולה להוביל דיור בר השגה ולא עושה את זה. העירייה הזאת יכולה להגדיל את תקציבי הרווחה ולא עושה את זה. אנחנו באנו לכאן כדי להגיד שכשלאנשים אין בתים לא צריך להשקיע מיליונים בארמונות של ג'ייש. כשהוא משקיע פה במיליונים ברוחב לב, ביד השנייה הוא מקמץ ברווחה, בחינוך. הוא משקיע כסף למשל בפינוי של מעלים במקום להשקיע כסף בחברות המשכנות העירוניות, בדיור ציבורי. יש העדפה מאוד ברורה מי התושבים שראש עיריית תל אביב רוצה שיגורו כאן. זה בניין מרכזי, זה תיאטרון מרכזי, זה תרבות מרכזית. אנחנו לא תמיד חייבים להיות יחפנים. מימון של מוסדות תרבות בתל אביב ובכל הארץ, זה נעשה דרך מימון גם של משרד התרבות. לימור לבנת נמצאת פה לא סתם, כי גם היא מימנה את זה. זאת אומרת, זה לא רק על חשבון תושבי הדרום העניים, זה על חשבון תושבי שדרות וירוחם ודימונה. צריך לקחת את זה גם בחשבון.